ערב טוב, אפשר לשבת. יש מקום כאן לשמאלי, אם אתם רוצים, אפשר לשבת, אני רוצה קצת. אז התאספנו היום לציין את יום ירושלים, וכדרכנו, כמו שאנחנו תמיד פותחים אירועים, אנחנו נתחיל את האירוע, את הערב לציון יום ירושלים בפרק תפילה. הפרק תהילים שיש לכם בדפים זה פרק תהילים שמתייחס לעיר ירושלים, ואנחנו נקרא פסוק בפסוק, ואחר כך יש לנו סרטון קצר ומאוד מעניין להראות לכם על נס שקרה לא מזמן בלחימה האחרונה שהייתה לנו בארץ. אז נתחיל את פרק כ"ב, אני אקריא פסוק בפסוק. שיר המעלות לדוד, שמחתי ואומרים לי, בית אדוני נלך. עומדות היו רגלינו ישרייך ירושלים. ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו, ששם עלו שבטים שבטיה עדות לישראל להודות בשם אדוני. כי שם ישבו כיסאות למשפט, כיסאות לבית דוד, שענו שלום בירושלים ישראל ואוהבייך. יהי שלום בחילך שלווה באמונתייך, למען אחי ורעי, אדברה נא שלום בך, למען בית אדוני אלוהינו, המבקשה טוב לך. Ceasefire begins, they open up with a barrage. It was something like 120 bombs that day. Remember that? That was really sleight of hand to take our attention off of what they were going to do that afternoon. That afternoon they were going to launch their first terrorist tunnel attack. Several days before, there are a group of religious Jews from Bnei Brak who have a small factory that makes what's called matzah shmuah. Matzah shmuah means literally watched over matzah. It's like the uber kosher matzah for Passover, which has to be watched over from the time the first seeds are planted. They have to be planted according to all the biblical scriptures. They're watched over all during the growing process, and every seventh year, the land has to lie fallow. The land gets a Sabbath as well. It's a sabbatical year. So this group of religious Jews was looking for a large field of very green, unripened, tall wheat that they could harvest immediately and store for 2 years, because next year there won't be any wheat. They look all over Israel. They can't find anything that meets their needs. Finally, down in an area called Petef Gaza, which is like the envelope of Gaza, right on the border, they find acres and acres of a wonderful field, 5 feet tall, super green wheat, planted according to all the biblical scriptures. And they go to the farmers and they say, we want to make a deal to harvest all of it right now. And the farmers said, well, you know, we want to make sure we get the price for it that we would pay in September. They haggle back and forth. They said, it'll be a good deal for you. You won't have to work these extra 2 months, no irrigation, right, no upkeep costs. Just the expense of growing it, they won't. Yeah, and you won't have to sell it piecemeal. We'll take the entire crop. You won't have to sell a little here and a little there, but we must harvest today, because every day that goes by, we're losing the ability to store it for 2 years. We want it at its greenest state. We're right now less than 3,000 meters from the border. That's a closed military area. It's the closest we've been. Yeah, far. We follow the border. Close to Gaza, by the way. As you can see, this field's been harvested and plowed in already. 2 days after they harvest the field, 13 Hamas
terrorists pop up from a tunnel right in the middle of the field. In the middle? And if you take a look over here, you'll see, not revealing any military secrets, everybody knows it. There's eyes in the sky, there's an observation. Right, it's like a... And there are, I'm not sure what that was at first. There are cameras all along this area. There's a unit of female soldiers, all female, all girls, who watch and monitors 24 hours a day because boys don't have the same powers of concentration. No, they don't. When they pop up, as they come up out of the tunnel, they do a somersault and look around going, as we feel, this was supposed to be our camouflage. Yeah, that's amazing. Instead of being invisible, they're now visible to everything. They're totally exposed. A 19-year-old girl sees them, she immediately sounds the alarm. There's an aerial asset that engages them, hits them with a missile. We have a special ready response team that engages them for 90 seconds. Half the terrorists were killed, the other half of the terrorists were driven back down the tunnel. And every newspaper account that you find will tell you, but for those religious Jews who were following biblical strictures, we prevented a disaster. How is it, Mark? On this day, the במלחמת ששת הימים, אבל כולנו יודעים שירושלים מיוחדת מאז ומעולם, וגם הסיפורים והאירועים בירושלים לא מתחילים רק מששת הימים. אז למרות שההתאספות שלנו היום היא בתאריך שמציינים את מלחמת ששת הימים, הסיפור שלנו היום, שנשמע מהאורח, מהרותם, יהיה על תקופה, על אותה ירושלים קדושה ויקרה, אבל בתקופה מוקדמת יותר, כפי שנשמע. אני אמרתי הרבה פעמים, ירושלים זה מושג, לא רק שם של מקום. וגם ההתאספות שלנו היום במקום שהוא בכנסת, נקרא, המקום הזה נקרא ירושלים. ובית כנסת מכונה גם בית מקדש מעט. הזמן שיהודי מקדיש בכל יום להניח תפילין ולומר שמע ישראל מכונה הירושלים של אותו יום. והשבת, יום שהמשפחה היהודית מקדישה לערכים של משפחה ומשפחה יהודית, היום הזה מכונה הירושלים של השבוע. ופעם בשבע שנים, שנת שמיטה, גם זה בבחינת הירושלים שבשנים, והשנה היא שנת שמיטה, כפי שראיתם, ראינו את הסרטון, יצא לי עכשיו, שבוע שעבר, להיות בארץ, ופגשתי חקלאים. היה יום אחד שהגיע לבית של אבי, חקלאים שבא לעשות הסדר של שמירת שנת שמיטה, למרות שהוא לא היה נראה אחד ששומר מצוות בהקפדה, אבל הוא כן רצה לשמור שמיטה. אז אבי שאל אותו, שמעת מה שהיה בפרדסים לא רחוק ממך? היה בעיתונים, סיפרתי את זה שם לפני ש... בשבת לפני שעזבתי, הייתה סופה בארץ והברד גרם נזקים למטעים של פירות, והיה מטע אחד, דני, מושב נילי, שלא ידע להסביר, אבל במטע שלו הברד כאילו דילג. והוא באזור ההוא, הוא שומר שנת, את ההגבלות של שנת שמיטה. אז אבי שואל את החקלאי, שבאת לשדה, הוא אומר, שמעת מה שהיה במושב נילי? הוא אומר, מה זאת אומרת שמעתי? שמענו כולם מה שהיה, כולם מדברים על זה. לא שאלתי אותו אם בגלל זה הוא בא, אבל הוא בא לסדר מה שצריך. אז שנת שמיטה זה ירושלים שבשנים, ובארץ הקודש רואים יותר ממה שרואים בחוץ לארץ, את הנוכחות של יד השם. כמובן שאנחנו רוצים ומצפים לראות את זה עוד ועוד ובצורה של מצב של חסד ורחמים, אבל אנחנו מחויבים להודות ולציין את מה שראינו, את הנפלאות של מלחמת ששת הימים באמצעות השליחים של עם ישראל, חיילי צבא ההגנה לישראל. במקום הזה
באופן קבוע בצמיחה רוחנית, כל אחד. באיזה מצב שהוא נמצא, תמיד יש מקום לגדול ולהתפתח, להוסיף ידיעות. אנחנו בשבועות, ימים אחדים מציינים את חג השבועות. ביום ראשון כל יהודי חשוב שיהיה נוכח בבית הכנסת לשמוע עשרת הדיברות. וכהמשך לחג השבועות שמקבלים את התורה מחדש, אנחנו נקיים שוב קורס במכון שחלק מהקהל מכיר, JLI, והפעם הקורס נקרא פרשת דרכים. יש לכם את העלונים, והרב שמעון גם הכין סרטון יפה להציג את הקורס, ומיד אחר כך, אחרי הסרטון, נשמע את מהעורך. You're such a wild little guy. A fighter. You're always biting us, biting other kids. Yeah, well, the good news is I don't do that anymore. I was so scared the first time I gave you a bath. You were a slippery little fella. No idea what we were getting into when we had you. It was more responsibility than I ever had. David, I'm so glad you came to visit me. Shouldn't be visiting you, Dad. Should be at home with us. Son, that's your responsibility. Why, Dad? Why aren't you my responsibility now? פתאום לדבר
על שנת תש"ח. גם היום אנחנו לא מדברים הרבה על שנת תש"ח. אני מיד הסכמתי. אמרתי, קהל דוברי עברית, זה בליבי, זה בנפשי, ואני רוצה, אני אוהב את זה. מיד אמרתי כן. אני חושב שהרב הזכיר זה הכותל. הכותל, כפי שהשיר אמר, אזוב ועצבת. הכותל עופרת ודם. ואם יש אנשים עם לב של אבן, לכותל הזה יש לב של אדם. רבותיי, יושבת כאן אשתי והבת שלי. הנכד שלי יש לו בר מצווה, והוא עושה את זה בכותל. הכותל זה מקום שאנחנו נלחמנו עליו, להגיע אליו. והנה, כל האנשים היהודים עם לב נוסעים לארץ למרחקים להתפלל בכותל, לשים מקווית עליה בתוך הכותל, לבקש, לבכות. זה המקום שאנחנו מאמינים שהחומה של הבית, של בית המקדש, הצד המערבי שנשאר, אנחנו חייבים לזה המון. אני חייב, לפני שאני עובר לנושא, אני חייב להגיד לכם משהו. מה המניעים של נוער וילדים להילחם? מה המניעים שלהם? למעשה המניעים שלהם הם שלושה. יש מניעים אידיאולוגיים, שאדם הולך כמונו לתנועות נוער, לכל מיני מקומות. יש מצבים שבלית ברירה, ויש מצבים של הרפתקה. יש חבר'ה שפשוט זה הרפתקה שלהם. אבל אנחנו צריכים גם לראות מה הסיבה של השימוש בילדים. הרי אנחנו היינו ילדים בירושלים. מה השימוש בילדים? ואלף, ילדים לא מודעים לסכנות. ילדים הולכים לאן שאומרים להם. תשימו לב, ילד שנופל לו כדור לכביש, לפעמים הוא לא שם לב לכלום, הוא רץ אחרי הכדור. זה הכל. כלומר, יש פה נקודה חשובה מאוד. הנקודה החשובה השנייה זה ילדים הם זריזים, ילדים גם לא מעוררים חשד. תשימו לב, תמיד אומרים, אני ילד, שום דבר לא יקרה. ועוד דבר, עם ילדים אי אפשר למצות את הדין. משום שבזמן המנדט החוק חל רק על ילדים או נערים, נקרא להם, מגיל 16 ומעלה. ילד שעשה משהו, נתנו לו מכה והלך הביתה, זה הכל. כלומר, אנחנו היינו המטריה של הלוחמים היותר מבוגרים. והייתי רוצה להתחיל בחיי הילדות שלי על מנת שנוכל להיכנס ללחימה. משום שהנושא שלנו היום זה ילדים או נוער לוחם בירושלים הנצורה. ובכן, משפחתי עלתה מפולין ב-1935, באותה שנה שנולדתי. אני היום בן 80.
תודה רבה, זה לפני 70 שנה. אני מדבר איתכם על לפני 70 שנה. וההורים שבאו מפולין, לא יודע איך הגיעו לשכונת הבוכרים. שכונת הבוכרים בירושלים. היינו שתי משפחות שהם למעשה מפולין או מאשכנז. שתי משפחות. בן בוכרים, זה היה מקום שקראו לזה בית מוסיוב. מוסיוב זה היה יהודי עשיר שהתעסק ביהלומים, שעונים וכו' וכו', והוא בנה בית עם חצר עצומה באמצע בורות המים. רבותיי, זאת החצר, היינו יושבים בחצר, שואבים מים מהבור, חשמל לא היה, זה היה מנורות עם נפט, או נרות, תלוי מה שהיה ניתן להשיג, שירותים בכל קומה, 10 שכנים השתמשו באותו מקום, בלי להוריד מים, בלי לעשות שום דבר. כלומר, גדלנו במקום שזה היה קשה, קשה מנסות. וזה חשוב לדעת מאיפה שקורצנו ולמה שמרנו על כל הדברים. חשוב גם לדעת שהקושי הוא נבע לא רק מזה, משום שגם לא היה קירור, היה קרח, שמנו אותו בארונות, לא היה שום דבר, כלומר, מצב היה מאוד מאוד קשה. עכשיו, כששלחו אותנו לבית ספר, אנחנו הגענו לתלמוד תורה תח כימוני בירושלים. ההליכה לבית ספר ארכה כשלושת רבעי שעה. לא אוטובוסים, לא שום דבר. צעדנו ברגל בית ספר, בית ספר תח כימוני, ומשם חזרה. מעניין שהיישוב היהודי אז, לאור הפרעות של שנת 29 ו-30 וכל המאורעות, הם ידעו שלא יהיה שקט עם הערבים. בכיתה ג' וד' לקחו אותנו לתנועות נוער. אני הצטרפתי למחנות העולים. מחנות העולים התאחדו עם גורדוניה. מהם יצאה התנועה המאוחדת. מהתנועה המאוחדת הגענו וגדלנו עד שהגענו לכיוון מלחמת השחרור. כשאנחנו הגענו, מה למדנו? לימדו אותנו סדרות. פתאום לומדים, אנחנו לומדים טס, איך ללכת, שמאל, ימין, כל מיני דברים. והדבר היפה, תודה רבה. והדבר הכי מעניין בתור ילדים, מה שלימדו אותנו, זה איך קראנו לזה בעברית לפלח נשק מהבריטים, לפלח. והיינו הולכים וסוחבים בתיקים שלנו עם הספרים, היינו מתיידדים עם הבריטים, אני הייתי עובר את מחנה שנלר, תופס כמה בריטים עם עוד חברים, מדברים איתם, הוא לא שם להם, מוצאים את המחסנים, לוקחים, שמים בתוך הזה, מפלחים, מלמדים אותנו איך לפנח נשק מהבריטים. זה היה בגלל שלא היינו שם, לא היה נשק. ועוד לפני מלחמת השחרור, מלמדים את מאיר להשתמש בנשק. כן. נתנו לנו כובעי גרב, נתנו לנו להתאמן בנשק. מי שהגיע לגיל 12-13, פרגנו לו
כדור לראות במערה או במסגרת הבית ספר, במסגרות שלא הבריטים שולטים, לא נכנסים. כלומר, תשימו לב כמה שהממשל שלנו חשב על זה עוד אז. ואז לא אמנו שנועים בנו אמון כזה גדול. כ"ט בנובמבר. הכרזת המדינה. שימו לב את הפלישה. הפלישה היא לנו, לירושלים, בעיקר מהירדנים. אומנם המצרים מלמטה, העיראקים גם מהמזרח, אבל יותר צפונה. והנה אנחנו מוקפים, ותצחקו, אנחנו רוקדים בירושלים בתור מדינה עברית. מדינה עברית, עלייה חופשית, מתחילים, נהנים, רוקדים הורות, הכל בארץ. אבל יורים עלינו, אנחנו מבסוטים, ירושלים בינלאומית. שימו לב את הקו הסגול שעולה למעלה. אני לא יכול להצביע, אבל אם אתם שמים לב, אתם יכולים לשים לב שמה נשאר ברצועת השפלה? נו, אנחנו רק ברצועה. זה דבר שמאוד מאוד חשוב, שאנחנו שמחנו על הצהרת האום למדינת ישראל. זו מדינת ישראל. ואנחנו שמחים והערבים תוקפים, הערבים תוקפים אותם, באכזריות. שימו לב מה נשאר מהמדינה שלנו. אנחנו למעשה אין לנו כלום חוץ מהרצועה, ולמעשה במפה הזאת אתם יכולים לראות, כמו שבמפה השנייה, אתם יכולים לראות את הקו, את הצבע הסגול, שהוא למעשה הכרזת המדינה. אתם יכולים לראות את הצבע החום, זה מה שלקחנו לעצמנו עד 49, וככה זה נשאר. יותר טוב תראו את זה במפה הזאת. במפה הזאת אתם רואים שאנחנו למעשה, כשקיבלנו את המדינה, אין לנו כמעט כלום. עד 49 אנחנו קיבלנו ושחררנו את כל מה שיש לנו, וגם זה כלום, ממש כלום. 49, בית מוסיוף בשכונת הבוכרים, חטף פגז, נהרס. אין בית. אחי ישראל נלחם בקסטל, אבא שהלך למשטרה, ותכף אני אספר עליו, ואימא הלכה למקלט. זה מה שנשאר מהחצר שראיתם עם המרפסות, זה שכונת הבוכרים, ולא נשאר שום דבר. הנה אבא זיכרונו לברכה, בצד ימין. כשאבא עלה מפולין, הוא הלך לעבוד במחצבה. הוא עבד בתל ארזה במחצבה, בירושלים. והמעניין הוא שאנשי ההגנה אמרו לו, אדוני, אתה עכשיו מתגייס למשטרה הבריטית. והנה שוטר בריטי שלמעשה עבד לשניים. גם למנדט הבריטי, לבריטים הוא עבד, אבל גם לאנשי ההגנה. כלומר, הוא סיכן את נפשו כמו ששאר החברים בתלייה. הבריטים היו תולים את מי שהיו תופסים. הבריטים היו תולים, לא היה חוכמות.
והוא היה צריך להעביר דברים, ושמו אותו בתור מובין אסירים, בגלל שהיו לנו הרבה אנשים שישבו בכלא אצל הבריטים רק בגלל ששנאו אותנו. ממש שנאו אותנו. בלי רחמים. רבותיי, לא היה אוכל. שמו הסגר על ירושלים. לא היה אוכל. אני לא יודע מי מכם מכיר את המושג חובזה. זה מה שאכלנו. זה מה שאכלנו רבותיי. חובזה. לא היה אוכל. לא היה אוכל. אוקיי. בואו נמשיך. כמו שנאמר בשיר, יבשו בורות המים. אין מים, אין חשמל, אין כלום. מה שנשאר זה חובזה. תסתכלו מה שקרה פה. מישהו מזהה את התמונה הזאת? סליחה? לא. התמונה הזאת, זו תמונה של הבית ברחוב בן יהודה. זה קולנוע אוריון, זה המלון שהיה מעליו. זו מסעית ערבים שלקחו מסעית והם מילאו אותה חומר נפץ בליווי בריטי, הביאו אותה לירושלים, שמו אותה בבן יהודה, ולמרות שאנשי ההגנה עצרו אותם בכניסה, הבריטי אמר תעוף מפה לפני שאני יורה בך. הפצצה של המסעית התופת הזאת, המסעית התופת גרמה ל-49 הרוגים ו-140 פצועים. וכנ"ל היה במרכז המסחרי של ירושלים. כלומר, למעשה אנחנו חטפנו אותה מכל הצדדים. ולכן תבינו איך שהעם חשב וגייס אותנו כילדים מכיתה ג'-ד', כיתה ג'-ד', היינו בסך הכל בגיל 8-10 בסך הכל. ואמרנו שהעיר הייתה יבשה, לא היה כלום. מדוע? משום שאנחנו היינו קשורים לשפלה. ירושלים לא הייתה יכולה להיות קשורה מזרחה, משום שלא היה כלום. מה שהיינו קשורים, היינו קשורים מערבה. וכל דבר שהיה צריך לבוא, זה מהשפלה. מה עשו הערבים? הערבים עשו מחסום של אבנים בדרך לירושלים. כלומר, עוד לפני שער הגיא, הם פרצו את הדרך, סגרו אותה. אומנם אנחנו לקחנו אותה, אבל תראו מה שקרה. באותה עת המפקד היה שלהם, עבדול קאדר אל-חוסייני. עבדול קאדר אל-חוסייני היה לו פלנגות, אבל הם היו אנשים שמופלאים מכל הצדדים, לא היו מאורגנים. הגדולה שלנו, שההגנה סדרה את, ותכף נדבר על הארגונים, סדרה אותם, אנחנו היינו מאורגנים. וזאת הייתה הגדולה של יהודים ישראלים שיודעים איך להתארגן. אבו קאדר אל-חוסייני היה לו נשק, היה לו הכל, אבל היה לו עם מפוזר. הנה, סגרו את הדרך לירושלים, פרצנו. והתחילו השיירות לעלות לירושלים. רבותיי, אז לא היה מיגון, הסדנאות עשו ממש דברים שהיום לא יאומן, היום יש לנו מכוניות, הכל רק לוחצים על כפתורים. אז שמו שרשרות
על החלונות נגד אבנים שהנהגים והשומרים שלהם לא ייפגעו. כלומר, בנו להם שרשרות, זה היה המחסום. השיירות התחילו להגיע, אבל לא כל שיירת הצליחה. רבותיי, עמדו בתור למים. אנחנו קיבלנו הודעה והוראה בתור ילדים, אנחנו פיזרנו אלונים. רבותיי, 10 ליטר לא להשתמש יותר. זו הייתה הקצבה של 10 ליטר מים. לא נותנים יותר. ליום השבוע. לא להתרחץ, לא שום דבר. זה מה שאתה קיבלת. יש שאלה. בבקשה. 10 ליטר ליום השבוע. ליום. לאיש. אבל לאיש. אם השיירה הגיעה. לא לאיש, למשפחה. משפחה. אם השיירה הגיעה. 10 ליטר ליום למשפחה. כן. משפחה קיבלה 10 ליטר ליום. רבותיי, לא היה נפט, בבקשה. תור לנפט. משום שאי אפשר היה להתחמם. היה קר, ירושלים. כ"ט בנובמבר זה נובמבר, זה דצמבר, זה ינואר. זה קשה. הבריטים, הם שמרו על עצמם, אבל לא עלינו. אנחנו נשארנו בלויים. כאן עומד איש הגנה שבודק, ותשימו לב אם אתם יכולים לקרוא בשלט מה כתוב. אני, סליחה. הראה תעודת זהות. הראה תעודת זהות. כלומר, חששנו ממכוניות תופת. הראה תעודת זהות. בלי תעודת זהות לא נתנו אפילו ליהודי לבוא מהשפילה. בגלל שלא ידעו אם זה לא מסעי תופת, ולא היו אמצעי בדיקה. שימו לב, בליווי השיירות, עם מי השתמשו? זה ילד בן 8. תשימו לב, זה בליווי השיירות. זה הנושא שאנחנו מדברים עליו היום, ירושלים במצור, ירושלים הנצורה. ואיך הילדים לחמו, מה היה של הילדים, על זה שלהם שהם ממש נתנו למדינה. שימו לב, היינו קוראים לזה פיילוט, ממלאים את המים בפיילה. לא היה משהו אחר, לא ברזים, לא ביוב, לא. כל הדברים האלה לא היו קיימים. אנחנו היום לא מבינים, או הצאצאים שלנו, קשה להם להבין איך אפשר לעשות דבר כזה. אלה מלווי השיירות, כפי שאמרתי לכם בהתחלה. ההגנה חילקה כובע גרב, חגורה צבאית שלקחנו מהבריטים, לפעמים זה היה פטס שקראנו לזה ברגליים, והלאה קדימה. שימו לב מה קורה אחרי פיצוץ. אין כמעט דברים. כולם נמצאים במצור. איש משמר העם קראנו לזה אז. משמר העם שומר את הכניסה לירושלים. שימו לב את הביצורים קראנו לזה. הסכין שמילינו אותם במזל שלנו בירושלים זה שהיא בנויה מאבן. לא כמו שפה עושים דיקטים בקירות של... אבל זה המזל שלנו. שימו לב את הילדים האלה, מה הם עושים? הם ממלאים שקים לביצורים. כלומר, כל ילד שיכול היה לתרום, זו הייתה התרומה שלו, למלא שקים, והם לא יכלו להרים אותם. היו אנשים ממשמר העם שהיו מרימים ומבטנים. זה דבר שהיה נוגע ללב.
שימו לב את השיירות. סמטאות העיר, עיר העתיקה. הכל מה שאפשר, ביצורים וכל מה שיכולנו לעשות. כאן, לפני שנתחיל את הדבר הזה, הייתי רוצה לחלוק איתכם משהו. שלושה ארגונים פעלו בארץ באותה תקופה. זה היה אצ"ל, לח"י והגנה. ארגון צבאי לאומי, לח"י, לוחמי חירות ישראל והגנה. כל אחד תרם את חלקו, בלי בעיות פוליטיות, בזמנו. ומה עשו איתנו? וזה הייתי רוצה לחלוק איתכם. אמרתי לכם שהייתי בתנועת נוער. התנועות התאחדו. בסופו של דבר העבירו אותנו לגדנ"ע. אבל אז גם מנהיגי העם לקחו את הגדנ"עים וארגנו אותם בארבע גדודים. עשו מאיתנו גדודים. גדוד הראשון זה היה גדוד דתי. זה היה גדוד יהודה, הוא קיבל גזרה מסוימת. הגדוד השני היה גדוד של, שקראנו לזה, היה נוער לומד והיה נוער עובד, אם אתם זוכרים. אז הנוער העובד קראו לזה גדוד יהודה מעורב, והיה גדוד מצדה, שזה היה הגדוד שלי, כלומר, זה היה הנוער הלומד. והיה גדוד אחד שאנחנו בזמנו צחקנו, זה היה גדוד ילדים עזובים, אבל אתם יודעים מה? קראו לזה טעוני טיפוח, בשם יפה. גדוד של טעוני טיפוח. אלה היו ארבעה גדודים. ותתפלאו, החבר'ה האלה שאמרו, זה גדוד טעוני טיפוח, הם היו נהדרים. הם היו נהדרים. אבל אני לא אחזיק אתכם הרבה, ואני אסגד לכם עוד מעט מה הגדוד שלנו עשה, ומה אנחנו עשינו אישית. אוקיי, אנחנו צריכים לזכור שני דברים. בואו נחלק את שתי התקופות. תקופה אחת זה מ-1947 עד הכרזת המדינה, ותקופה שנייה זה מ-48. כלומר, יש להבדיל בין שתי תקופות עיקריות, והתקופות האלה הן חשובות מאוד. תראו, עד 47 אנחנו, הפסיקו לנו את הלימודים, אנחנו נשארנו כל הזמן בתור חברי ההגנה, אנחנו נכנסנו לכל הדברים, אנחנו ראינו דברים, לקחנו מהבריטים מקלות. יש פה בפנים מתכת, בגלל זה כבד. בגלל שאיפה שהיו פורעים ערבים, אם זה היה קולנוע רקס או קולנוע טרור, אותנו, הבריטים, לא היו לוקחים. היו לוקחים לנו את מה שיש לנו בידיים. אבל היינו צריכים לעשות משהו. אז היינו עושים. זה מה שיכולנו לעשות. בתור ילדים, כבר היינו יותר בוגרים, מגיל 8 ועד מלחמת השחרור כבר היינו נערים יותר מבוגרים, אז יכולנו לעשות את מה שנתנו לנו. הדבר החשוב ביותר
זה שהשתמשו בבנות לאמצעי קשר כמו שאנחנו עשינו, זה היה נושא של מזון, לחלק מזון לנצרכים, בתי חולי, כלומר זה היה שנת 47 עד כ"ט בנובמבר. אבל כשיצאו הבריטים, אז זה היה משהו מיוחד. וכאן, רבותיי, כפי שנאמר בשיר, העיר אשר בדד יושבת ובליבה חומה. הערבים כבשו את עיר העתיקה. המצגת הזאת באה להראות לכם את הלגיון הערבי, איך שהוא מפגיז את עיר העתיקה. ודבר שנוגע ללב, אם אתם שמים לב את הדבר המואר, לזה קוראים בית הכנסת החורבה. הבית הכנסת בעיר העתיקה, היא נחרבה כאן. והפעם הלגיונרים גמרו אותה, ולא רק גמרו אותה. כשהם כבשו את עיר העתיקה, והם כבשו את עיר העתיקה, תשימו לב שבית הכנסת נראתה במבט מלמעלה, בית הכנסת החורבה. שימו לב מה עושה פה הלגיונר. הלגיונר עומד פה על החורבות של בית הכנסת וקורע את ספר התורה. משמיד את ספר התורה. תשימו לב למה היינו מוכנים לעשות הכל, ולא משנה באיזה גיל. כאן, ב-28 למאי, היהודים מהרובע בורחים, עוזבים את הרובע היהודי, את העיר העתיקה, ובורחים. רוב הילדים שוחררו, המבוגרים נלקחו בשבי, מאוחר יותר שוחררו, אבל המצב היה לא טוב. ולאור זה, אני חייב לספר לכם מה אנחנו עשינו. ארגנו אותנו למחלקה. כבר הגיע נשק קצת מהשפלה. נתנו לבחורה שלנו שהייתה במחלקה מקלע ברן. היא אפילו לא השתמשה בו, היא לא ידעה מה זה. אמרו לה להכניס את המחסנית ולשמור את הכדורים. אמרו לנו ששייר של לגיון הערבי מתחיל להגיע מרמאללה לכיוון שייח' ג'ראח. המחלקה שלנו הייתה אחראית על הצפון, על הנושא של שייח' ג'ראח. היינו בעתודה, אבל השתמשו בנו בגלל שלא היה מישהו אחר. ובשתיים בלילה התחיל להגיע שריון, שיירה שלמה של לגיונרים מרמאללה. וכשהם הגיעו, קיבלנו הוראה מאורי צייקלין, המפקד שלנו, ודן הרשלת, נצור קירה לא לראות, לא לראות, לא ירינו. הם באו, ביקשו מאיתנו לשים מוקשים בשדה. שמנו מוקשים, השיירה חזרה, או כעבור יומיים השיירה הגיעה חזרה. השיירה הגיעה חזרה, בינתיים הביאו לנו מטול טנקים, דבר שלא ראינו ולא הכרנו, קראו לזה פיאט. פיאט. והיינו אמורים להתאמן, לא ידענו, לא הבנו מה זה. ומזל שמפקד המחלקה היה שם, דן הרשלת, ואיך שהשיירה הירדנית מגיעה, פותחים אש, השריון השלישי חטף אותה,
והשיירה מסתובבת חזרה והולכת. אנשי הפלמ"ח באו, לקחו את השריונית שנפגעה של הליגיונרים, סחפו אותה לסדנה בירושלים, בירושלים בינתיים תיקנו אותה, סידרו אותה, ואנחנו השתמשנו בה. דבר שאנחנו עושים את זה, דבר שלא, איך אומרים, לא יסולא בפז. הדברים האלה הם דברים מאוד מאוד חשובים, והלחימה שלנו בשייח' ג'ראח זו הייתה לחימה שקשה לנו לשכוח את זה. וכשאני אומר לנו, אני אומר לנו הילדים, בגלל שאנחנו השתתפנו בזה פיזית, וזה לא היה פשוט. זה לא היה לגמרי פשוט. עכשיו, אני אספר לכם עוד שני סיפורים, שזה, אני לא הייתי חלק מזה, בשאר הייתי חלק. הייתה לנו קשרית בשם טובה גולדברג. היא הייתה מבוגרת, היא הייתה בת 17. הקשרית הזאת קיבלה הוראה להעביר קשר בין שתי עמדות. היא מעבירה את הקשר בין שתי עמדות, והנה פגז מגיע ופוצע אותה קשה ביד ימין, והיד שלה מרוסקת. רבותיי, היה לה קשר, היא לא עצרה, היא הביאה את הקשר לעמדה השנייה. בלי פחד, היא הגיעה עם יד מרוסקת, אבל עם הקשר, משום שלא היו סלפונים, לא היה טלפונים, לא היה שום דבר. והמקרה האחרון שאני אספר לכם, זה על ניסים גילי. אני לא יודע אם שמעתם עליו. זה ילד בן 10, שהוא היה אומנם בגדוד שלי, אבל הוא היה מוצב בעיר העתיקה, משום שהוא היה גר בעיר העתיקה. ובעיר העתיקה הוא התיידד בשני העמדות, והוא היה כזה בחור חביב, בחור, ילד בן 10. והילד הזה יצא מעמדה, הלך הביתה לבדוק את האימא. ואימא אומרת לו באותו לילה, ניסים, אל תחזור, תישאר איתי. אומר לו, אמא, אני לא יכול, אני חייב לעזור לעמדה. הוא חוזר לעמדה. אתם ראיתם את הפיצוצים של הליגיונרים? העמדה מפוצצת. שמונה חבר'ה שלנו הלכו, וביניהם ניסים גיל. בן 10. עכשיו תשמעו את המשך הסיפור, מה קורה. ערבי זקן, לא כל כך, ככה, פשוט ריחם על כל ההרוגים, חפר בו וקבר את כולם. את כל השמונה, כולם נקברו, ואף אחד לא ידע שום דבר. עברו 19 שנים עד מלחמת 1967, ששת הימים. והנה הערבי, כשאמרנו זקן, אומר לקצין של חטיבת הצנחנים שפרצה לירושלים, אומר, בוא, אני אראה לך משהו. הוא לא, בוא אני אראה לך משהו. אומר לו, פה אני קברתי שמונה חללים שלכם. והוא מרים את החולצה, הוא אומר, תראה את המכות שאני חטפתי מהליגיונרים בגלל שאני קברתי אותם. הם אמרו לי, תעזוב אותם. ואני קברתי אותם. רבותיי, הלכו וחפרו, ומצאו את הגוויות, אבל קברו אותם בקבר אחים, בהר הרצל, סליחה, בהר הזיתים. קברו אותם בהר הזיתים בקבר אחים. תגידו לי, למה דווקא יתרו את ניסים ג'ני? למה בהר הרצל שמו מצבה
לזכרו. יש סיבה לזה, נכון? אתם יודעים מה הייתה הסיבה? כי זיהו אותו. הוא היה הכי צעיר. זיהו אותו, והוא היה הכי קטן. האמא. אבל 19 שנה הוא היה בקבר. איך זיהו אותו? לפי עצמות. איך? לפי עצמות. זה לא אותו גודל כמו שאני אגיד. שיני חלב. שיני חלב זה מה שזיהה את ניסים ג'ני. רבותיי, אני יכול לעמוד פה ולספר לכם סיפורים עד אין סוף. הייתי רק אומר לכם שמספר הנופלים שלנו בירושלים היו 24. כלומר, מגיל 0 עד גיל 15 אנחנו איבדנו 24 ילדים. ילדים, נוער, קראו להם איך שאתם רוצים. אני רוצה להגיד לכם משהו. המקל הזה כשסיפרתי לכם את סיפור של שייח' ג'ראח, אז מעמדה ירדנית יש לי זיכרון. זה מקל שהם קראו לזה סרג'נט מייג'ר, שהוא היה הולך עם זה ככה, עם הסמל הירדני. מהבריטים שלקחנו רימונים עשו לנו בסדנאות מזכרות, אבל זה רימון, ממש רימון חי, אני משאיר את זה על השולחן שתוכלו לראות. היה פה גם, זה עוד של ש"ג על היד, אבל לא הבאתי את זה כנראה. וכליים של אפן, של גם מה שהם השתמשו. ומה שנתנו לנו בתור הוקרה, זה משה דיין בשנת 49 שהוא חותם על הסכם שלום שהחזיק מעמד עד מלחמת ששת הימים. הוא יושב פה בשכונת מוסררה על הרצפה בירושלים ועושה את ההסכם. הסכם שלום או הפסקת אש? זה לא הסכם שלום, זה הסכם שליטת נשק. הסכם שליטת נשק. מה רציתי פה להגיד לכם, רבותיי? לצערנו, המלחמות לא תמו. שימו לב שרק לחמאס יש בגדה אפשרות לכסות את כל המדינה שלנו עם הקסאם, עם הגראד, עם האב של 75 ועם ה-M302. רק מעזה. שימו לב. לכן אנחנו צריכים להמשיך להיות מוכנים. שימו לב, the unjust Jewish occupation. אנחנו, תשימו לב את הנקודה, לא רואים את מדינת ישראל. אנחנו מוקפים, אנחנו מדינתנו היא, או המדינה שלנו, 650 פעם יותר ממדינת ישראל. 650 פעם. והם מדברים in the unjust Jewish occupation. לאן נלך? לאן? בדיוק. גם לים לא נשאר בגלל שהם בגזה. שרון ויתר להם בזמנו על עזה. אנחנו כבר היינו בעזה. אני שירתתי בעזה, לא בתור ילד. רבותיי, אלה הם העיתויים שהמדינה העריכה אותנו. יש כאן למעלה, בצד ימין למעלה, זה אות ההגנה,
בצד שמאל, הכי קיצוני, צד למטה, זה אות הקומיות. למטה, מתחת למדליות, יש לנו את מגן ירושלים, ומצד שמאל של זה, זה עלה, איתור לוחמי המדינה. זה מה שהמדינה הקציבה לנו, ואני רוצה פשוט להודות לכם, אבל בואו נזכור את הנופלים בדקה דומייה אחת, ואני אבקש את הקהל הרבה. תודה רבה. אני מודה לכם על ההקשבה. וכל טוב. תודה רבה. יש איזשהם שאלות, רבותיי, שאני אשמח לענות? אני אשמח לענות. זה שאלה מצוינת. אני אגיד לכם משהו. אני לא יודע, תנסי להחזיק את זה, תנסי להחזיק את זה בזהירות, זה כבד, נכון? וזה רגע. עכשיו כך, בזמן הבריטים, רבותיי, בזמן הבריטים, אנחנו היינו צריכים לגנוב לימונים, וכפי שאמרתי לכם, זה לפלח. כשנתנו לנו את זה, נתנו לנו את זה בסך. אבל בגיל 10-12, שישה לימונים, אי אפשר לסחוב, זה כבד. היינו שמים את זה בתוך התיק של הלימודים כדי להעביר את זה לעמדות. כן, עוד שאלות עכשיו. כל הצילומים האלה, בהחלט. משום שגם לא היו מצלמות אז. אני זוכר שהמצלמה הראשונה זה היה איזה מין בוקס כזה. כן, בבקשה. ששבע, איפה היית? במלחמת השחרור הזה. נלחמת כבר או שהיית? לא, אני נשארתי בצבא קבע. וכאן, זה כולכם יודעים, אבל גם קיבלנו את זה. איך אומרים? ניסו לפצות, להגיד, החבר'ה האלה היו בסדר. אבל כפי שאמרתי,